אתה רואה, שקט, אין תנועה, אנשים פחדים, לא יוצאים מהבתים. זהו, רגיל. אנחנו רגילים לזה, אבל. איך ההרגשה שלך? אנחנו באמת שרוצים קצת שיהיה פעם אחת מלחמה טובה ושיפסיק לנו הבלגן פה. באת עכשיו לקניון? כן. אתה לא מפחד קצת? חששות קצת. מה הסברת לילדים? אמרתי, יהיה בסדר, מה אני אגיד להם? יש לי פה עסק של אלכוהול, ובינתיים רגוע. אנשים לא יוצאים בחוץ, פחדים. תפתח, תכנס. מקלט, סטרומה. תושבות ותושבים יקרים, אני רוצה פשוט לעדכן אתכם שהחלטתי לפתוח את המקלטים הציבוריים בעיר. לא בגלל שיש שינוי או הוראה חדשה מפיקוד העורף, ההוראה עדיין בעינה, לשמור ולקיים שגרה מלאה בעיר רמת גן, כולל פתיחת הלימודים מחר בבוקר. ההחלטה שלנו לפתוח את המקלטים נובעת מדבר אחד ברור, לתרגל את הנוהל החדש. עד עכשיו היינו פותחים מקלטים במשך כשעתיים עם מספר מצומצם של עובדי עירייה שהיו פותחים את המקלטים אחד אחרי השני. תמשיכו לעקוב, נמשיך לעדכן, אפשר ללכת לישון רגועים לגמרי. אנחנו כאן בחדר המצב של העירייה במוקד העירוני, עונים לכל שאלה שלכם, כולל באתר העירוני, בדף הפייסבוק של העירייה, בקבוצות העדכונים שלי. אין סיבה להיסטריה, אין סיבה ללחץ, אין סיבה למתח מיותר, רק להיות ערניים וקשובים להוראות של פיקוד העורף, להנחיות שלנו של העירייה. לילה טוב. הנה, פתחנו את המקלט ברחוב הפועל, מוכן. למקרה שחס וחלילה יהיה פה איזשהו משהו, המקרה הזה פתוח. מה קורה?